לקבר רחל תמיד אהבתי ללכת, להשתטח על קברה. יש לי, ברוך השם, 6 ילדים, מתוכם 4 ילדים גרים בירושלים, בן שלומד בעתניאל, בת שעושה שירות לאומי בירושלים. הקשר שלי לירושלים הוא קשר, למרות שאנחנו בצפון, קשר הדוק ביותר, וכל פעם כשבאתי לקבר רחל, כשבאתי לאזור, אז גם הלכתי להשתטח על קברה. באחד הפעמים כשהייתי שם, נכנסתי וראיתי כלה שכמה שעות לפני שהיא נכנסת לחופה, מתפללת בהתרגשות רבה מאוד, ממש בוכה דמעות, פונה אל המתפללות ואומרת, באתי לומר תודה לאמא רחל. לא חיכיתי לנישואים האלה הרבה זמן, ועכשיו שנושעתי, באתי בזכות התפילות של אמא רחל, אני מתחתנת היום. והמילים שלה מאוד מאוד ריגשו אותי. כי בעבר קיבלנו פליירים בדואר, ואמרתי, זה עוד פלייר, עוד הוראת קבע, לא כל כך התייחסתי. אנחנו ברוך השם תורמים להמון מוסדות, ולא ייחסתי לזה חשיבות. כשהכלה הזאת הייתה שם, היא ממש העבירה בי רטט והתרגשות, ואמרתי, יש לי בבית בת שהרבה זמן בבדידות, ומחכה להיכנס לידידות, והיא רוצה להתחתן. בת 26, הרבה תפילות, הרבה סגולות, הרבה תחינות, ולא נושעה. אמרתי, זאת הזדמנות. אולי הקדוש ברוך הוא זימן לי את הכלה הזאת שאני אתעורר, ואני, בעקבות התפילה הזאת שלה המרגשת, אני אפנה לאמא רחל. כמובן שהתפילה באותו יום הייתה תפילה אחרת בקברה של אמא רחל. כשיצאתי, מצאתי את הפליירים בחוץ, לקחתי את המספר וחייגתי למוסדות קבר רחל. מסרתי לה את השמות, עשיתי הוראת קבע, ומיום שהיא אמרה לי, תוך 40 יום, בעזרת השם תראי ישועות. לקחתי את היומן וסימנתי את 40 יום. 40 יום יצא ביום שבת. אמרתי, מה כבר יכול להיות ביום שבת? בעזרת השם נראה ישועות. האמנתי שאמא רחל מתפללת עבורנו, וכשם שכל עם ישראל נהנה, בעזרת השם גם אנחנו נהנה. ובאמת הניסים לא אחרו לבוא בזה אחר זה. יומיים אחרי זה הצלחתי להשכיר דירה שעמדה 1.5 שנה אחרי שיפוצים באלפי שקלים, שלא הצלחתי להשכיר אותה לאף אדם. יומיים אחרי התפילות. שבועיים אחרי זה התקשרה ביתי הצעירה יותר, ואמרה לי, אמא, אני כבר הרבה זמן רוצה להיות בהיריון, והיום אני הולכת לעשות בדיקה. אמרתי לה, בעזרת השם, בזכות אמא רחל, תראי שהבדיקה תהיה חיובית. ואחרי כמה שעות היא בישרה לי באמת שהבדיקה חיובית. בהמשך לאותו הריון, כשההריון התקדם, הרופאים אמרו שהתינוק גדול, ורוב הסיכויים שהלידה תהיה בלידת הקיסרי. והיא מאוד נלחצה. בדרך לבית החולים, כשהיא הלכה ללדת, היא התקשרה. ובלחץ גדול, היא אומרת, אמא, אני מרגישה שהלידה הולכת להיות לידה קשה. אמרתי לה, בעזרת השם, יהיה בסדר. אני מתקשרת למוסדות קבר רחל. וכך עשיתי. אחרי 25 דקות היא ילדה. לידה רגילה. אחרי חודשיים, הבת הגדולה שלי הייתה גם בהיריון, וגם היא בדרך לבית החולים, אני התקשרתי למוסדות קבר רחל. לידה שלא הייתה לה, 20 דקות לידה, אין דבר כזה. אבל הישועה הגדולה שכל כך חיכינו לה, אני לא יכולה להמשיך. תן לי רגע. הבת הגדולה, הבת שהיא בת 26, שבאמת, כמו שציינתי בהתחלה, הרבה תפילות, הרבה סגולות, באמת חיכינו לזיווג הגון. אחרי 40 יום, בדיוק אחרי 40 יום, מתקשרת הבת שלי ואומרת לי, אמא, אני כבר בקשר ארוך עם בחור רציני, והיום זו הפעם הראשונה שאני הולכת להכיר את ההורים שלו, וזה אומר שזה באמת קשר רציני שהולך להתפתח לקראת חתונה, תתחילי להתכונן. כמובן שהשמחה הייתה גדולה, וההתרגשות הייתה גדולה, אבל במקביל גם אבי
מאושפז בבית חולים. עם כל ההתרגשות של ההכנות של החתונה, הייתי צריכה גם לבלות ימים ולילות לפעמים גם בבית חולים. בחוץ התפללתי כמובן לריבונו של עולם, לאמא רחל שתבקש עלינו רחמים, שתיתן לנו לעשות את החתונה הזאת בשמחה, שנזכה באמת, כל כך חיכינו ליום הזה. ואחרי שנכנסתי, אחרי שהרופאים יצאו ונכנסתי, הרופאים הודיעו לי שאבא משתחרר מבית חולים, וכמובן שהשמחה הייתה גדולה. אנחנו בהכנות לחתונה, הכלה מתקשרת, אמא, את באה, אני הולכת לבחור שמלת כלה. אמרתי לה, כמובן, בוודאי, לאן להגיע? שתי הבנות הראשונות, את השמלות כלה, עשינו בתל אביב, ואומרת לי, לא, אמא, תבואי לירושלים. אמרתי לה, מה הכתובת? היא אמרה לי, אמא, הכתובת היא רחל אימנו 7. זה שם הרחוב. אני מרגישה שרחל מלווה אותנו כל הזמן. ובעזרת השם תלווה אותנו גם כל הזמן. אני פונה אליכם, זה לא פרסומת, זה אמת, זה דברים אמיתיים. תתפללו לי אמא רחל, היא שומעת. גם בחתונה של הבת שמעתי את מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. זה היה דמעות של שמחה, זה היה דמעות של התרגשות. בקשו, התפללו, אמא רחל מבקשת עלינו למעלה. המקום קיבל פנים אחרות, יש אוטובוסים שמגיעים כל הזמן, ויש כוללים שמתפללים ומבקשים. זה שהתורה היא נלמדת 24 שאות, זה גם בזכות ההוראות קבע האלה והתרומות האלה שאנחנו נותנים. וכמו שאתה רואה פה, יש לי פה סיפורי ניסים שאנשים מספרים, ושאני דואגת לחלק את זה לחברות, למכירים, כי אני באמת מאמינה שהאנשים הצדיקים האלה, העיקרים האלה, שיושבים ולומדים תורה כל היום, הם אלה שמעוררים גם את רחמיה של אמא רחל, הם אלה שמבקשים עלינו רחמים. אז באמת, המספר הוא 1-800-800-863, ומי שצריך ישועה, מי שרוצה ישועה, יכול לפנות ולהתפלל ולבקש שיבקשו עליו רחמים.